מה אתה לוקח? השעה 10. כאן יונה לוין עם מה שקורה עכשיו, והרי החדשות. אמש נמצאו 2 גברים ללא אורח חיים בסניף הרצליה של בנק דיסקונט קי. לאחר ניתוח הפתולוגים הוכרע כי הצמד פגשו את מותם בטרם עת עקב חשיפה ממושכת לשעמום. מוקדם יותר הבוקר דווח כי דמות ידועה בציבור הכתה דמות ציבורית אחרת. הדמות הציבורית המדוברת הובאה לבית המשפט בהרצליה להארכת מעצר. עם הפרטים על המקרה, עורך הדין של הנאשם, עורך דין שושי שוש. כרגע מרשי, מכחיש כל קשר לנעשה. להילחם במערכת עד שהאמת תצא לאור. 2 מפלגות חדשות הכריזו על מועמדותן לכנסת ישראל ה-20. המפלגות קראו לעצמן בשמות מפלגת העצלנים ומפלגת הריקוד. דוברי 2 המפלגות ביקשו לשאת דברים. מפלגות השמאל חיות על לאכול אותנו מבפנים. מפלגות השמאל חיות מהכפשות כלפיי. אני פיפי אשדודיהו, מבטיח לכם רק טוב. מפלגות השמאל רק מדברות. אנחנו עושים. נוזיל מחירי הבסיס כגון ביצים, חלב ובשר. איך אתם לא מתביישים? אני לא מאמינה. תסתכלו להם בעיניים. עמותת אור ירוק החליטה לבטל את קמפיין הסמיילים שלה לאחר שהבינו כי לקמפיין אין שום היגיון והוא לא משפיע בשום צורה על תרבות הנהיגה בכבישי ישראל. אור ירוק החליטו להקשיח את עמדותיהם כנגד תרבות הנהיגה שקיימת כיום בכבישי ישראל. עד כאן החדשות, השארו ממנו למהדורת מזג האוויר עם דני לופ. אני בדקתי ומצאתי שטמפוני אבו מרזוק הם הטובים בשוק, עם יכולת הספיגה הטובה ביותר. עם אבו מרזוק אני מרגישה חופשייה וניחוחה בכל ימות החודש. טמפוני אבו מרזוק, ללכת על בטוח. מהדורת מזג האוויר בחסות המחנה הביזיוני. שלי, תביא לי, שלי, אני רוצה, נו, די, תביא לי, די. שלום, השבוע הולך להיות סגרירי וקריר, כאשר מגיעה אלינו סופה מאזור עיראק. החזאים מנבאים שזו עומדת להיות אחת הסופות האלימות במאה ה-21. עד כאן מהדורת מזג האוויר. הייתי מספר לכם עוד, אבל כבר הרווחתי מספיק כסף להיום.